הלו, יש לנו, היה גשמי ברכה והתברכנו בניצחון סוף סוף, לחייכים, שמחים. תראה, זה אפילו לא... מה, זה אותו קבוצה ששחקה לפני שבועיים? לא, בדבר אחד יש הבדל אחד. מה? לפני שבוע דיברנו איפה לב, איפה נשמה, איפה משהו. היום ראינו 120% פה, בכל שחקן. גם, בואו נתחיל בעצם מהסוף. קודם כל, מבחינת משחק ההגנה נטול טעויות. אני חושב שהסגל והצוות הזה צריך להמשיך לשחק. מי זה היה שם בהגנה שם? יש לנו את גיא עיני. גיא עיני היום היה בלם? היה יוצא מן הכלל, היה בלם. יחד עם סבג ראינו פה שילוב מצוין. הגנה נטולת טעויות. החבר'ה פה נתנו 120%, כל אחד באמת בלי יוצא מן הכלל. ראינו לב, ראינו נשמה, עם זה אתה גם מנצח. כמו שאמרנו לפני כן, זו הקבוצה היום במקום השני, מרמורק, לא ראינו יותר מדי, נכון? אמרנו את זה כל הזמן וכל הדרך, הליגה הזאת היא ליגה חלשה, מי שתרצה יותר היא זאת שיקח את הנקודות, זה הכל. קבי קבילי יפו לא נופלת מאף קבוצה בליגה הזאת, אם היא תרצה. נכון, יש פה חבר'ה צעירים, נכון, לא תמיד יש דיוקים, נכון, חסר קצת ניסיון, ועדיין אני אומר, כשרוצים, אז יכולים ומנצחים. וזה מאוד מאוד פשוט, וראית פה היום את החבר'ה האלה, החבר'ה האלה לא עלו ככה לשחק בקריית מלאכי, ולא עלו ככה לשחק בנתיבות, והיום ניצחנו דרך אגב, תזכיר לי מתי פעם אחרונה ניצחנו בבית. מזמן. אתה לא זוכר, זה היה מזמן, בדיוק, בשלהי העונה שעברה. אי לכך, אנחנו בעצם צריכים לעלות בכל משחק מוטרפים, לתת 90 דקות ולתת את המקסימום. גם לגבי השיפוט, אני רוצה להגיד פה מילה טובה באמת, שופט קפדן שעמד על 9 מטר, מסופקני אם שופט אחר היה שורק לנגיעת יד מוצדקת שהייתה אחרי הביתה הראשונה של יאיר. קירב את זה, עמד על 9 מטר, באמת יאיר שם את הגול הראשון. ברוכים השבים, נתנאל מולכו, שמחנו לראות אותו. איך חסר? על אף שבעיניי דרך אגב היה חילוף מאוד מוזר עם צ'יקו, כי אני גם מאוד אוהב את צ'יקו, מאוד נהנתי לראות. די מעניין יהיה שילוב של צ'יקו, נתנאל וסמיר ביחד. ובואי לי. כן, אז זה דווקא אמור להיות די מעניין. זהו, נברך גם את פושוניקו. שחזר סוף סוף למגרשים. נכון. זהו, כל הכבוד לכל האמיצים שהגיעו היום פה למגרש, אבל אנחנו אוהדים את יפו בכל מזג אוויר. אבל ראית שנזרק מלח או לא ראית? ראיתי את המלח וראיתי את זה גם שזה היה במחצית וראיתי גם את הגולים. זהו, אני מוריד את הכובע שיש לי את הקפוצ'ון פה מאחורה היום בפני השחקנים. 120% בכל שחקן ושחקן, ככה אנחנו מצפים לכם לעלות, תאכלו את הדשא, תאכלו את היריב, גם אם תפסידו, אנחנו נקבל אתכם בזרועות פתוחות, בנשיקות, כי אנחנו רוצים לראות את המאמץ, וגם ב-0-0 ראינו את זה, ראינו, ולראיה גם מה היה פה במחצית, חבר'ה התקבלו מחיאות כפיים, והגיע להם את זה דרך אגב היום, 1-1, כמו שאמרתי, הניצחון הזה מוצדק, אני לא זוכר את טוביה כמעט מגיעים למצב מולו, יפו גם חצי ראשון הגיע למצב החצי, וגם החצי השני, וכל הכבוד לחבר'ה, והפנים קדימה, אתה יודע. אני מאוד מקווה שלא נפספס, שלא נאבד את הליגה, ושלא נלך לים מוקדם מדי. חבל שאין פגרה השבוע. חבל... כן, היינו שבועיים שמחים. האמת, עזוב, עזוב, עזוב. אנחנו אוהבים שבוע אחר שבוע, ואנחנו רוצים לראות את זה, וזה הכל, באמת... נגיד מי שבוע הבא? אמרו לי קריית גת. משחק קשה. בן אבו הבנתי חזר קריית גת. משחק לא קל. לא אמור להיות קל. כמו ש... עזוב, כל הליגה זה אותו דבר, לא יעזור. דבר הכי חשוב, לקרוא לקהל לבוא ולתמוך. חבר'ה, עם הקבוצה שראינו פה היום, יש מה לראות. אני חושב ש... כל אוהד מכבי תל אביב יפו אמור להיות... לבוא ולתמוך, ולהיות גאה. למה שראינו. זה הכל. תודה רבה, ובאמת עוד פעם מהחבר'ה בקשה אחת, על אף המגרש ועל אף התנאים, כל משחק תבואו, תיתנו מעצמכם את זה, אנחנו נתמוך בכם ולא משנה תוצאה אשר תהיה. תודה. ביי. שבוע טוב שיהיה לנו. שבוע טוב לכולנו. תודה ושבוע.